היום, בסביבות השעה 11, התקבל אירוע 100 על דקירה של פעוט כבן שנתיים. כוחות שהגיעו למקום זיהו חשוד כבן 35 וביצעו עליו מעצר. סמוך אליו נתפסו ממצאים. כוחות מד"א שהיו במקום טיפלו בפעוט שפונה במצב אנוש, ולצערנו לאחר מכן בבית החולים נקבע מותו. מפקד מחוז מרכז הטיל את החקירה על היחידה ללוחמה בפשיעה של מרחב שפלה. האירוע ככל הנראה פלילי.